שלום לכולם, אני גאה לתת ציון 11 מ-10 בביקורת לקוח סמוי, לא יודע איך לקרוא לזה, למועדון, לפיצוצייה, לבית קפה, למקום שאתה יכול להשלים קניות, שנקרא מרקט 24, שנמצא ברחוב גיסין 21 בפתח תקווה. שווה להגיע. יש להם כל מיני מבצעים שווים בהחלט. אתם יכולים להתרשם. יש פה גם הסיגריות, אתם מקבלים במחיר טוב מאוד. אני קונה פה קבוע חבילות, ואפילו נותנים לי מצית טורבו. וואו, אתם יודעים שבסיגריות אין כמעט רווח, כך שאי אפשר לעשות הנחות, ובכל זאת הם מוצאים את הדרך. אני אוהב להגיע לפה, זה קרוב, זה מאחורי הבית שלי, כמה 200 מטר ברגל. אני אוהב לפה, הזמינו אותי אפילו אספרסו על חשבונם. אני בן בית, כיף לי פה. ויש פה אנשים שבאים פה קבוע ויושבים במרפסת ופותחים פרלמנט, ואני אוהב להצטרף לפרלמנטים, מעלים כל מיני נושאים. יש פה חנייה בשפע, פה מאחורה יש מגרש חנייה, ואתם יכולים על הדרך לעשות גם קניות של פירות וירקות, גם בשוק המושבה, גם סחורה טריה, אנשים מאוד נחמדים. רבותיי, החוכמה בחיים זה שיהיה לך אנשי אמון. החוכמה בחיים שיהיה לך מקומות שתמיד אתה תחזור אליהם, כי אתה תהיה לקוח מועדף. וכל אחד שמוצא לו מוסך או למשל אפילו מקום שהוא יקר יותר מיוחננוף ויקר יותר מהיפר דודו, בגלל שנותנים לך יחס, אז עדיף ללכת למקום כזה. לא תמיד המחיר הוא הקובע. אז קחו לכם משהו מתוק לדרך, ותמיד תזכרו לאן לחזור.